בסביבות 1159 לספירה, מתמטיקאי בשם בסקרה המלומד, סרטט עיצוב לגלגל שמכיל מאגרים מעוקלים של כספית. הוא חשב שכשהגלגל יסתובב, הכספית תזרום לתחתית כל מאגר, וכך צד אחד של הגלגל יהיה תמיד כבד יותר מהשני. חוסר האיזון הזה יסובב את הגלגל לעד. השרטוט של בסקרה היה אחד התכנונים הראשונים למכונת תנועה מתמדת. מכשיר שיכול לעבוד לעד, ללא מקור כוח חיצוני. דמיינו תחנת רוח שמייצרת את הרוח שהיא צריכה כדי להסתובב. או נורה שהקרינה שלה מספקת את החשמל לעצמה. המכשירים האלה לכדו את דמיונם של ממציאים רבים, כי הם יכלו לשנות את יחסינו עם אנרגיה. לדוגמה, אם תוכלו לבנות מכונה תנועה מתמדת שכוללת אנשים כחלק מהמערכת המושלמת שלה, היא תוכל לשמור על החיים לעד. יש רק בעיה אחת, הן לא עובדות. רעיונות למכונות תנועה מתמדת מפרות חוק בסיסי אחד או יותר של הטרמודינמיקה, הענף בפיזיקה שמתאר את היחסים בין צורות שונות של אנרגיה. החוק הראשון של תרמודינמיקה אומר שאנרגיה לא יכולה להיווצר או להיכחד. אי אפשר לקבל יותר אנרגיה ממה שמכניסים. זה מיד מבטל מכונת תנועה מתמדת שימושית. כי מכונה תוכל לייצר אנרגיה רק בכמות שהיא צורכת. לא יישאר כוח עודף כדי להפעיל מכונית או לטעון טלפון. אבל אם רק תרצו שהמכונה תמשיך לנוע בעצמה. ממציאים הציעו רעיונות רבים. כמה מהם היו וריאציות של הגלגל הלא מאוזן של בסקרה. אם כדורים מתגלגלים, או משקולות על זרועות מתנדנדות, אף אחד מהם לא עובד. החלקים הנעים שגורמים לצד אחד של הגלגל להיות כבד יותר, גם מסיטים את מרכז הכובד מטה, אל מתחת לציר. עם מרכז כובד נמוך, הגלגל רק מתנדנד קדימה ואחורה כמו מטוטלת, ואז עוצר. מה עם גישות אחרות? במאה ה-17 רוברט בויל העלה רעיון להציץ שמשקה את עצמו. הוא שיער שפעולה נימית, המשיכה בין נוזלים ומשטחים, שמושכת מים דרך צינורות קיקים, אולי תגרום למים למחזוריות סביב העציץ. אבל אם הפעולה הנימית חזקה דייה כדי להתגבר על כוח הכבידה ולמשוך את המים למעלה, היא גם תמנע מהם ליפול חזרה להציץ. ויש גם גרסאות עם מגנטים, כמו מערכת הרמפות הזו. הכדור הזה אמור להימשך למעלה על ידי המגנט. ליפול חזרה למטה, דרך אחור, ולחזור על המחזור. זה נכשל כי כמו העציץ שמשקה את עצמו, המגנט פשוט יחזיק את הכדור למעלה. אפילו אם זה איכשהו ימשיך לנוע, כוח המגנט יפחת עם הזמן, ולבסוף יפסיק לעבוד. כדי שהמכונות האלה ימשיכו לנוע, הן יצטרכו לייצר אנרגיה עודפת כדי להניע את המערכת מעבר לנקודת העצירה שלה, וזה שובר את החוק הראשון של התרמודינמיקה. יש כאלו שנראות כאילו הן ממשיכות לנוע, אבל במציאות מסתבר בסוף שהן מושכות אנרגיה ממקור כוח חיצוני. אפילו אם מהנדסים יוכלו איכשהו לתכנן מכונה שלא תפר את החוק הראשון של התרמודינמיקה, זה עדיין לא יעבוד בעולם האמיתי, בגלל החוק השני. החוק השני של הטרמודינמיקה אומר לנו שאנרגיה נוטה להתפזר דרך תהליכים כמו חיכוך. לכל מכונה אמיתית יהיו חלקים נעים או פעולות על מולקולת אוויר או נוזל שייצרו כמויות קטנות של חיכוך וחום, אפילו בוואקום. החום הזה הוא אנרגיה בורחת והיא תמשיך לזלוג החוצה, מה שיפחית את האנרגיה הזמינה להנעת המערכת, עד שלבסוף המכונה תעצור. עד עכשיו שני החוקים האלו של התרמודינמיקה הכשילו כל רעיון של תנועה מתמדת, וכל חלום של ייצור אנרגיה ביעילות מושלמת שנובע מהם. אך עדיין קשה לומר בהחלטיות שלעולם לא נגלה מכונת תנועה מתמדת, כי עדיין יש כל כך הרבה דברים שאיננו מבינים בנוגע ליקום. אולי נגלה צורות חדשות ואקזוטיות של חומר שיכריחו אותנו לבחון שוב את חוקי התרמודינמיקה. או אולי יש תנועה מתמדת בקנה מידה קוואנטי זהיר. אבל די בטוח שלעולם לא נפסיק לחפש. כרגע זה הדבר היחיד שנראה באמת בתנועה מתמדת. להיסטוריה מרתקת הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה.